שלום לכולם, אני הרב יוסף גדסי, יושב ראש ארגון צדקת אבות בטירת הכרמל. הארגון פועל מזה כ10 שנים בעירנו טירת הכרמל והסביבה. הארגון פועל בכמה מישורים למען תושבי העיר טירת הכרמל. האופן הראשון, כל יום במקום מאכילים מדי יום ארוחת צהריים חמה לכ-120 איש, חלקם אנשים שבאים לאכול במקום, חלקם לוקחים להם אוכל לבתים כפי שתראו בהמשך, וחלקם מגיעים למקום ואורזים והולכים ואוכלים בביתם, לא רוצים שיראו אותם. פעילות שנייה, מדי יום חמישי בערב לכבוד שבת אנו מאכילים לכ-500 משפחות נזקקות סלי מזון לכבוד שבת ולכבוד החגים. כל יום חמישי למעלה מכ-100 מתנדבים נמצאים במקום, אורזים חבילות, לוקחים לבתים למען משפחות נזקקות בעירנו טירת הכרמל. גדולת ימינך תביא צרורה, קבל רינה עמך סגרנו, תארנו רבי יוסי! תיזהרו! תקחי מיד של... למה את לקחת מהיד שלי? אנא בכוח גדולת ימינך תביא צרורה, קבל רינת עמך סגרנו תארנו לגיבור ראשי ניחותך כבבא שואל רחם נערם רחמי צדקתך רמי עונן. הפעילות השלישית אלו פעילויות עונתיות, כגון לפני תחילת שנת הלימודים אנו מחלקים ציוד לתלמידי בית ספר ילדים נזקקים המגיעים לבתי ספר ללא תיקים וללא ציוד, ועל כן אנו מספקים להם את זה בתחילת שנה. וכן לפני חגים מרכזיים כגון לפני ראש שנה, לפני יום כיפור, וכן לפני חג הפסח, לפני חג חנוכה, כל החגים הללו אנו מחלקים להם סלי מזון על מנת לשמח את המשפחות הנזקקות האלו בחג. זו ההזדמנות שלי להודות לכל המתנדבים והמתנדבות הרבים, אלו שפועלים כלפי המשפחות הנזקקות, אלו שנמצאים מאחורי הקלעים. ברצוני להגיד לכם בשם כל המשפחות הנזקקות מילה אחת: תודה רבה. אנא בכוח גדולת ימינך תודה רבה.